מלאכה אדונה תמיד, והשביע בצחצחון נפשך, ועצמותיך יחליץ, בעת כגן רובה, וכמוצמיים אשר לא יחזבו ממיו, ובנו ממך חורבות עולם, מוסדי דו ועדות יקומים, וקורא לך גדר פרץ משלמים לתיבות השבת. ברכות, ברכות, ברכות. זאת אומרת, אדם שבאכיל עניים, מלביש עורמים, משמח לב נדכאים, זוכה לכאלה ברכות נפלאות, אז יבהרך ככה כאשר אחריך, ארוחתה מהרה תצמח, הלך לפניך תתיך כבוד אדוני אשריך, אז תקרא ואדוני יענה, תשבע ויאמר הנני. מתפק, אחר כך אומר, וזר בחושך אורך, אפלתה כצהריים, והצביח בצחצחון נפשך, עצמותיך יחליץ, היית כגן רבה, מוצמם אשר יחזו ממיו, בנו ממך חורבות עולם, ברכות, ברכות, פעילי פלאים של ברכות. אדם שדואג לאחרים, אבל צריכים לדעת, יש עניים בממון, ויש עניים בתורה ומצוות. החידה הקדוש, יש עוד שאלה אומר, הצעירים הם מעניות תורה ומצוות ומעניות ממון. המדרש, את הפשוט שקראנו עכשיו, דורש על אלה שעניים בתורה ומצוות. זאת אומרת, העיקר הוא, כמו שכתוב, אם ימים באים לאום אדוני ושלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם, לא צמא למים, כי אם צמא לשמוע דבר השם. רעבים, עניים, אין תורה. עניים בתורה, אין כלום. העיקר אומרת שאדם שהוא תלמיד חכם, אדם שיודע תורה, להחזיק את הרוחניות של התורה אצלו. העיקר הוא ללמד לאחרים, לדאוג לאחרים שאין להם תורה, שלא יודעים תורה, לאה להם את העיניים בתורה, את הדרך שילכו בה. זה למעשה, כך אומר המדרש, כך המדרש דורש את הפסוק. וזה שגם כתוב בתהילים, במזמור מ"ב, מ"א, אשרי משכיל אל דל. אשרי משכיל אל דל. משכיל אל דל. דל, אדם שהוא דל בתורה, דל במצוות, ואתה נותן לו השכלה בתורה ויראת שמיים, משכיל אותו, מרומם אותו, אשרי באותו אדם, שזוכה לברכות נפלאות גדולות ונוראות. איזה ברכות, איזה ברכות. אשרי משכיל אל דל. דל מתורה, דל מיראה, דל ממצוות. אתה דואג להרים אותו, לרמם אותו, ללמד אותו תורה, להיר את העיניים בתורה. עכשיו אותו אדם. אבל המדרש דורש את הפסוק הזה, תראו. מה שקראנו עכשיו, העניים מרודים תביא בית, הלא פרוס לרעב לחמך. המדרש דורש את הפסוק הזה, תשמעו מה אומר המדרש. בעניים מרודים תביא בית, אלו תלמידי חכמים שנכנסים לבתי עם הארץ, ומרבים אותם מדברי תורה. לכך נאמר, והעניים מרודים תביא בית. לא דואג לעצמו רק, יושב בבית לומד תורה וזהו. אלא הולך מבית לבית, ממקום למקום, ללמד תורה. בא לבתים, דופק בדלתות. אפשר לשבת, אפשר לשלוח פה חוג בית. הולך מרווה את האנשים, מרווה משון הרוויה. אנשים צמאים ממלא אותם תורה. אומר, לכך נאמר, העניים מרודים תביא בית. הוא הולך לבתים שלהם, לעניים המרודים האלה, ללמד אותם תורה. דבר אחר מהמדרש, ועניים מרודים תביא בית, אלו תלמידי חכמים ותלמידיהם שמורים לישראל תומה וטהרה. איסור ויתר, ומלמדים אותם לעשות את רצון אביהם שבשמיים. לכך נאמר, עניים מרודים תביא בית, אתה מכיר אותם לבית של הקדוש ברוך הוא. מלמד אותם תורה ומוסר ויראה, תורה טומאה וטהרה, מה מותר, מה אסור. תביא בית, אתה מכיר אותם לביתו של מלכו של עולם. אומר, תדע לך, כל הברכות, אומר מדרש, כל הברכות שקראנו עכשיו, ברכות נפלאות ונוראות, שכולנו נזכה לברכות האלה ירצו. אומר, תדע לך, אלה ברכות של אדם, אומר המדרש, שזוכה להשפיע תורה לחבר שלו. הוא הולך לשיעור תורה, לא הולך לבד, במידו את החברים. דואג בכל דרך שלא יהיה, כמו שנראה בהמשך. להשפיע תורה ויראת שמיים לעם ישראל. אדם הזה אהוב בשמיים, הוא נראה בזוהר דברים נוראים. מה זה אדם שהולך דואג לקרב את הבנים שהקדוש ברוך הוא אליו? כמו שאמרנו שבוע שעבר, שלום שלום לרחוק ולקרוב הבא, אמר אדוני ורפאתי, שלום שלום לרחוק ולקרוב. לכאורה, צריך לומר שלום שלום לקרוב, קודם לקרוב, אחר כך לרחוק. הקדוש ברוך הוא קודם כל מחפש את הרחוקים,
לא את הקרובים. אמר לו שבוע שעבר, אבא יש לו ילד בבית כל הזמן איתו, יש לו בית, ילד שברח מהבית, נמצא בחוץ לארץ 20 שנה לא יודע מה איתו, 30 שנה לא יודע מה איתו, 40 שנה על מי אבא חושב כל הזמן? הבן שבבית הוא איתו, על הבן בחוץ לארץ. מתי יחזור הביתה? מתי יחזור אליי? הקדוש ברוך הוא אותו דבר. יש אנשים בני תורה, בעלי תשובה, חרדים עם הקדוש ברוך הוא, נמצאים איתו, אבל יש הרבה רחוקים. והקדוש ברוך הוא מחכה כבר 30 שנה, 20 שנה, 40 שנה, 50 שנה, והקדוש ברוך הוא מחכה מתי הבנים שלי ישובו אליי, מתי פלוני, מתי שמעון, ראובן, יצחק יתייבו אליי. ובא לציון גואל ושווה פשע ביעקב, תראו על מה, במה נתלת הגאולה, במה תנו הגאולה נתלת, הגאולה נתלת בדבר אחד, הוא שווה פשע ביעקב. למה הקדוש ברוך הוא מקרב את הגאולה, מעכב את הגאולה? למה לא מביא אותה מיד? בעולם רוצה כמה שיותר בנים יספיקו להחזור בתשובה לפני הגאולה. הרי בר מינן אמרנו, כמו שבמצרים היה מכת חושך, כ-80% בעם ישראל מתו במכת חושך, רק 20% יצאו. היה דם, צרדי הכלים, הרוב. היום, וגאלתי אתכם אחרי תראה את זה אותו דבר, גם היום יש 10 מכות. במבצע סיני, במלחמת ששת הימים, במלחמת יום כיפור, בשלום הגליל, זה המבצע, במלחמת המפרץ, מלחמות, אסונות, תאונות דרכים, כל המחלות, כל אלה מכות לעורף עם ישראל, תעשו תשובה כמו במצרים. דם, צרדי הכלים, תעשו תשובה. מי שחזרה בתשובה יצא, מי שלא מת מכת ראשה. מכת חושך של הדור הזה זה גוג ומגוג. כמו שראינו לפני שבועיים, ושבתם וריתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לעבודו, כי הנה היום בא בוער כתנור, והיו חול זדים קש, ובדיעת אותם היום הבא, אמר אדוני צבאות אשר יעזור להם שורש וענף. הקדוש ברוך הוא מחכה על גוג ומגוג, צ'אנס, ברוך הוא נותן צ'אנס לכולם. אפשר לעשות תשובה עד גוג ומגוג. כל המכות, כל האסונות, כל המחלות, כל מה שקורה בארץ, כל המצב הקשה בנורא שיש בארץ, תעשו תשובה. מי שחזר בתשובה טוב, מי שלא, אני לא רוצה לומר, חס וחלילה, אני רצון שכולם יזכו לחזור בתשובה. לא רוצה שיפול שערה של יהודי אחד מהשר בתוך הארץ. כמו שאמרתי, אם טוב לפיד יחזור בתשובה, איזה כיף זה יהיה. טוב, היא באה לפה עם זקן מפירות, תן דרשה, שולי גרביים מכיסוי ראש, שולי אלונים. איזה יפה זה, תראה איזה דבר זה. חבר'ה, תאולמרט, כולם תלמידי חכמים, מתפלמים בגמרא, זה עושה תיבור רצות, תאולמרט עושה תיבור רצות, זה עושה... נו, איזה דבר זה, איזה דבר נפלא זה. מה, יהודי, הם לא יודעים, הם עמי הרצות, הם לא יודעים מה זה תורה, הם חיים בחושך. חיים בחושך. כל המדינה בחקירות, מראש ממס הכנסה למעלה והמשטרה למעלה, הכל תרמון אחד גדול, פחד פחדים. אם אין יראת שמיים, איך יכול להיות טוב? איך יכול להיות טוב? אני נמצא בדרך היום, אני רואה אוטובוסים. הוא אומר, תעשה לפחות דבר אחד טוב, חינוך. חינוך לא יעזור כלום חינוך. עד שלא יהיה תורה ויראת שמיים, לא הוא אומר, אלפי שרי חינוך, לא יעזור כלום. בורא עולם אומר, בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורה תבלין, יש תרופה אחת ויחידה לעם ישראל שהוא בני אדם, זה תורה. בלי תורה אי אפשר להיות בני אדם. הנה באו פה, יש לנו אורחים חשובים היום, באו פה 40 תלמידים מבית ספר בבית שאן. בית ספר ממלכתי דתי, והמורה שם בקשר איתי כבר שנה, דיברה איתי, היא עברה איתם על כל 14 דרשות של תפילה שדיברתי כאן. שיעורים, הכל קלטת, כל דרשה נבחנו. והיא אמרה לי שהתלמידים התחזקו ביראת שמיים בתפילה בצורה לא רגילה. התקשרו אליי השבוע, התקשרו, דיברו במזכיר, שגם עכשיו למדו את כל הקלטות של כיבוד אב ואם. בתור בתנה, הביאו את כולם בעולם לדרשה, את כל התלמידים עם המורים ביחד. איפה תלמידי בית שאן? שיקום, אני רוצה לראות אותם. תעמדו, נראה, תעמדו, תראה אתכם, תעמדו. אתם רואים מה עושה חינוך? אני מפה לבית שאן, אני לא נמצא בית שאן. מה עושה ילדים לאדם? רק תורה ויראת שמיים.
זה יכול לעשות בני אדם. ואני מדבר עכשיו לתושבי בית שאן, שם הרבה נקודות לוויין. אני אומר להם, שם נקודות ממש, ציבור גדול באים שם. ואני אומר להם, נקרא נאשריכם באשר חלקכם. תמשיכו להתחזק ולחזק ולהפוך את בית שאן לבמה למדורה של תורה ויראת שמיים וטהרה. והשם בא יעזור לכם, תעלו מעלה מעלה בעזרת השם. זה לראות ילדים ככה, אח, איזה ארכה, זה מתנה. מה היה מקבל מתנה? לבוא לדרשי יום רביעי, לראות מה זה קהל, מה זה דרשה, מה זה דברי אלוהים חיים. זה תורה. ואני ברודים תביא בית, תקרב את הבנים של הקדוש ברוך הוא לבית שלו, לתורה ויראת שמיים. בלי תורה אי אפשר להיות בלי אדם, אין דרך אחרת. אין מציאות להיות בלי אדם בתור. אומרים ציבולב, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, ועוד איזה אהבה, הוא מעכב את הגאולה, ציבולב. כמה עם ישראל סובל, מעכב את הגאולה רק בגלל אלה הרחוקים שיחזרו בתשובה, שלא יקרה להם כלום בגוג ובגוג. תראו את הפסוק, ובא לציון גואל, מתי הגואל יבוא? מתי יבוא המשיח ולשווה פשע ביעקב, כשעם ישראל יעשו תשובה, כמה שיתאחדו בתשובה יותר, המשיח יבוא יותר מהר. בעולם מעכב את הגאולה רק בגלל התשובה. כמה קדוש ברוך הוא, תשובו לב, מה זה שלום שלום לרחוק? אני מחפש את הרחוקים, הבנים שרחוקים מהבית שלי. מלך שיש לו בן מחוץ לארץ, 30 שנה לא ראה אותו, 40 שנה לא ראה אותו. והלך בן אדם ודיבר איתו ימים ולילות, והשפיע עליו שיחזור לאבא. והוא חוזר לארמון. איזה מתנות המלך נותן לאותו אדם. כמה מרים אותו. אתה דואגת לי, הייתי בצער שנים, שימחת אותי. איזה ברכות, איזה אוצרות נותן לו. ככה זה אדם שדואג לבנים של הקדוש ברוך הוא שתתקרבו אליו. שלא רק ביום כיפור יבוא לבית כנסת, כל השנה יחוץ לבית כנסת. שיעורי תורה. ועניים מרודים תביא בית, לדאוג להביא את הבנים לבית של מלכו של עולם. רבותיי, כל ספרי המוסר כמעט כותבים. אין לך מצווה מעלה גדולה כזיכוי הרבים. אין לך מצווה בעולם שמחפרת עבירות, ואדם מזכה את הרבים. אדם בעלי תשובה מחפשים סיגופים, תעניות, תיקונים, איך לכם לחפר את העבירות שלהם. רבותיי, שימו לב, התיקון הגדול ביותר, כך כתוב בכל הספרים, התיקון הגדול ביותר לעבירות של האדם, לגרום לאנשים להתקרב לתורה. אין דבר גדול מזה. זה מרפא לאדם כל העבירות שלו. הקדוש ברוך הוא, אומר הזוהר הקדוש, אומר הזוהר הקדוש, אלקנה זכה לבן שמואל הנביא, משה ואהרון בכהונה ושמואל בקורא שמו. שמואל היה שקול כמשה ואהרון, שימו לב, משה ואהרון גדולי עולם, שמואל שקול כנגד שתיהם. איך זכה אלקנה לכזה בן? באיזה זכות? מה הוא עשה? אומר הזוהר הקדוש שאלקנה היה הולך לבית המקדש, היה הוסיף את האנשים בדרך, בואו איתי, בואו. וכל פעם הולך מדרך אחרת, לאזור אחר, לאסוף את האנשים חדשים, אנשים אחרים. כל פעם לוקח איתו אנשים. אמר לו הקדוש ברוך הוא לאלקנה, אתה דואג לבנים שלי לקרב אותם אליי. אני אדאג לך שיהיה לך בן שיהיה את העולם מסוף העולם ועד סופו. תראו דברים נוראים. שימו לרב, לקרב את הבנים לקדוש ברוך הוא, אדם בא לדרשה, אדם בא לשיעור תורה, הוא לא מחפש רק את עצמו, הוא בא לחבר, ועוד פעם, ועוד פעם, עוד, אומר לו, עוד פעם, הוא עוזב אותו. אומר החפץ חיים, מי שמוכר את תפוחים בשוק, תפוחים, מהבוקר עד הערב צועק את תפוחים, לא בא, טוב, משיכה לצעוק, אולי אחד יבוא, אולי אחד, עוד פעם, תפוחים, אתה תלך, עוד פעם תגיד לו, עוד פעם תגיד לו, פעם אחת תבוא, יבוא 5 דקות. אפילו בא, ישב שיעור תורה, ישב שעה שלמה לא עשה עבירות, שעה שלמה לא דיבר על לשון הרע, אתה לקח את היהודי והכנס אותו לבית מדרש, לבית של הקדוש ברוך הוא. כמה דבר גדול. הרי ראינו, כתוב בספרים הקדושים, אם אדם יהיה בקיא בכל כתבי האריז"ל הקדוש בעל פה, זה אין מעלתו כמעלה של אדם שהחזיר אדם אחד בתשובה. בקיא בכל כתבי האריז"ל בעל פה לא מעלה כמעלה כלהחזיר יהודי אחד בתשובה. נורא נוראות. וראינו דברי האורחיים הקדוש, פרשת ויקרא. על הפסוק, אדם תיאקרים מכם קורבן להשם. שואל האורחיים הקדוש, מה זה מכם? אין בתורה מילה מיותרת. אדם תיאקרים קורבן להשם, מה זה מכם?
אומר אורחם הקדוש, התורה הקדושה בא פה לרמז, אדם תיאטרי מכם, אדם מעם ישראל שיקרא בכלל מכם לתורה, קרב אותו לשבת, לתפילין, למצוות, קרב אותו לתשובה. קורבן להשם, זה הקורבן הכי גדול שיש לבורא בעולם. אדם הזה, אומר אורחם הקדוש, אם בית המקדש קיים, אדם הזה יחזיר מישהו בתשובה, פטור אדם הזה מכל הקורבנות. נורא נוראות, נורא נוראות. אין לך מחילת עוונות כמו אדם מקיים מישהו בתשובה. כתוב בספרים, לקחת האדם יחזרת אותו בתשובה. עד היום לא שמר שבת, עכשיו שומר שבת. כל החילולי שבת שיהיה לך עד היום, הכל מתחפר לך. עד היום לא שמרת עיניים, ברית או דברים אחרים, עכשיו מחפר לך כל מה... ולא רק זה, שימו לב רבותיי, זה לא רק הוא, כל הצאצאים שיבואו ממנו עד סוף הדורות יהיו בני תורה, יש לך חלק בכולם. לא רק בחילת עוונות, כל המצוות שהוא לומד, כל התורה שהוא עושה, כל המצוות שקיים, יש לך חלק, לא מורידים ממנו. אתה מקבל חלק בכל, אתה שותף בכל. תראו מה זה, פילי פלאים. פילי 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 פלאים. איזה דבר נורא והיום, אתה רק נשאיר אותו, אני לא הולך לבד, כמו לתנה. בוא, לוקח, בא בחורה לפס חברות שלה, בואי לדרשה, בואי תשמעי. אין כפרת עוונות, מי מתעלו צריך רילה, מי מתעלו נקי, מי מתעלו צריך ניקיון. איזה כמה זכויות, בדור כזה קשה, כגזרות קשות, כמה צריכים לחמי שמיים? כמה צריכים זכויות, כמה צריך? יש ספר בשם פתגמים נבחרים. אומר שם יש אנשים שמשתמטים מלקרב אנשים לתורה. בטענה אני קטן, אני לא ראוי, זה לא בשבילי. אומר, תשאל אותם שאלה. היית אתה קטן מדוד המלך שאמר ואנוכי תולד ולא איש? ובכל זאת, שימו לב, דוד המלך אומר ואנוכי תולד ולא איש. בכל זאת, במזמור התשובה שלו, היה מפורסם, מזמור נון א', מה הוא כותב שם? על העמדה פושעים דרכיך וחטאים אליך ישובו. דוד המלך, על העמדה פושעים דרכיך וחטאים אליך ישובו. דוד המלך היה מחזיר בתשובה גדול. אבל מי זה דוד המלך? תלמיד חכם ענק, שכל היום לומד תורה. מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי, חצות לילה קום להודות על משבצת תיתך. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף, סת אנוכי לבחתך כמוצא של הרב. אבל עם כל זה אתה דוד המלך, כמה שדבר גדול לימוד תורה, אבל אין לך דבר גדול כמו לקרב את הבנים הקדוש ברוך הוא, לקרב בנים בתורה ויראת שמיים טהורה. על העמדה פושעים דרכיך וחטאים אליך ישובו. דוד המלך שהיה תלמיד חכם גדול, דוד המלך, על מה? הוא הולך לקרב בתשובה. הוא יודע, אין כפרת עוונות, אין תיקון בעולם כמו לקרב בתשובה. הנה, תראו, הרב הגאון המקובל הקדוש, רבי יעקב עדס. כולו, לא, הוא לא פה. הרב תלמיד חכם ענק, כל חדרי התורה בעל פה. הוא בא כל שבוע, הוא גר בירושלים, בא כל שבוע לדבר כדי שיהיה לו זכות של זיכוי הרבים. תבינו מה זה. כל שבוע לבוא אפילו ברבע שעה 20 דקות, יהיה לי זכות של זיכוי רבים. אנחנו מבינים מה זה זיכוי רבים? תראו מה אומר הזוהר, דבר נורא. אברהם אבינו, כולנו יודעים אברהם, מה הוא גדול? אבל 10 ניסיונות, איזה ניסיונות, אחד קשה מהשני, עוד ניסיון, עוד ניסיון, עד הניסיון הקשה ביותר, תשחט את הבן שלך. כולם חושבים, למה הקדוש ברוך הוא אהב את אברהם? למה היה גדול? בגלל הניסיונות. אומר הזוהר לא. הזוהר אומר לא, לא בגלל זה. אומר הזוהר, יש פסוק מפורש בתורה, למה הקדוש ברוך הוא אהב את אברהם אבינו? תראו פסוק מפורש, כי ידעתיו. למה אני יודע אותו? למה אני אוהב אותו? קורא לו אברהם הוא אבי, למה? כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמעו דרך השם. אברהם מגר את האנשים, שרה מגר את האנשים, אברהם ושרה מחזירים בתשובה. אברהם היחיד בעולם, כולם עובדים עבודה זרה, ואברהם הולך. למה? כי אברהם העברי, כל העולם כולו עבר אחד של המתרס, אברהם עבר שני של המתרס, ואברהם לא מסתכל. תבינו מה זה, בואו תבינו, רק שתבינו, נבין, נוכל להבין מה זה אברהם אבינו. אנחנו כאן בארץ ישראל, כאן בארץ שלנו, בין יהודים, יש בעין הרע קרוב היום למיליון וחצי חרדים בעלי תשובה, ובכל זאת
הרבה חילונים רוצים לחזור בתשובה, רוצים, לא באמת רוצים. מה יגיד ההוא? מה יגיד ההוא? אתה נמצא בין יהודים, יש מלא בעלי תשובה, מלא חרדים. אברהם אבינו, כל העולם כולו עובדים עבודה זרה, הוא יחיד. הוא יחיד! והוא לא רואה אף אחד, לא רואה מסתכל על אף אחד, בורא לו מול העיניים, אני נגד כולם. אברהם הביא כל העולם כולו, עבר אחד של הביטרס, אברהם עבר שני. אומר הזוהר הקדוש ברוך הוא, לא בא הקדוש ברוך הוא אהב את אברהם אבינו. כי ידעתי למען אשר יצווה בניו ובדור אחריו ושבו דרך השם. ואני בטוח שאברהם ידע לצאצאים הבאים, לבנים שישרו בדרך התורה. איזה בנים? יצחק, אברהם אבינו. איי, אבל אנחנו בואו נראה, זאת אומרת, לקרב את הבנים לקדוש ברוך הוא, אצל בורא עולם יותר חשוב מעקדת יצחק. שמענו מה זה? לקרב את הבנים בבורא עולם יותר גדול מעקדת יצחק. הרי לא על זה הקדוש ברוך הוא מסתכל על אברהם, הוא דואג לאחרים שיתקרבו אליי. אברהם מגייר את הנפש שעשו בחרן, אברהם מגייר את האנשים ושרה מגייר את האנשים. אני רוצה להראות לכם סיפור, סיפור נורא, תראו את סיפור. יש ספר בשם ישראל משה על התורה. הוא כותב שם בספר שלו, שמעתי מאדוני ומורי וחמי ז"ל איך שסיפר לו רבו שפעם אחת נפגשו בעולם העליון, שימו לב, אדמו"ר קודש קודשים מספר סיפור. מה מספר? פעם אחת נפגשו בעולם העליון, אם הוא מספר, סומן שהוא ראה. מי נפגש? רש"י הקדוש עם הרב הקדוש רבי איציק ימדרוביץ', היה איש אלוקים קדוש בדורה. שאל רש"י הקדוש את רבי איציק אל, איזה זכות ומצווה יש לו לבנו הקדוש, אומר את רבי איציק אל, הבן שלך, כן? שנמצא כאן למטה בעולם הזה, רבי מיכל המגיד משרי מזלצ'וב, רבי מיכל מזלצ'וב, היה גם אדמו"ר גדול, אומר איזה זכות יש לו שמרעיש עולמות, או בכל העולמות העליונים עושה רעש, מרעיש עולמות רעידת אדמה בשמיים. איזה מצוות הוא עושה? עד כדי כך מרעיש עולמות, רעש גדול בשמיים ממנו. תגיד לי, מה הוא עושה? תמה עונה לו. אמר לו לומד תורה לשמה. רש"י לא נרגע, לא, לא. הרבה לומדים תורה לשמה. אמר לו שהבן שלו הרבה מהרבה בסיגופים תעניות. רש"י אמר לו, הרבה עושים סיגופים תעניות. זה לא, לא, לא. אמר לו, נתן צדקות, עוזר לתורמים, אלמנות, על ימין ועל שמאל. הרבה עושים, זה לא. אמר לו, רבי משיב מעוון, וירבה בבעלי תשובה, אמר רש"י, עכשיו אני רגוע, זהו. אמר לו, משיב רבי מעוון, רש"י נרגע, זהו, זה הרעש בשמיים. שמעתם רבותיי, צדקות, ציגופים, תעניות, נורא נשמע, יום עבודה, קדושה, טהרה. לא נרגע רש"י. ראשים רבים מעוון, זה עושה רעידת רעש גדול בעולמות העליונים, מה הבן שלך עושה למטה? אז אדם שבא לדרשה והוא לא בא לבד, הוא דואג להביא חברים, כמו שהקדוש ברוך הוא בא אליי, קנה, אתה לא דואג לעצמך, אתה דואג גם לבנים שיתקרבו אליי, אני אדאג לילדים שלך. החתם סופר, כל הזמן היה דואג לזיכוי הרבים, אמרו לו, מה עם הילדים שלך? מה עם התורה שלהם? אמר להם, אני דואג לבנים של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ידאג לבנים שלי, הקדוש ברוך הוא ידאג מידה כנגד מידה, לא יתן לי להפסיד, אני דואג לבנים שלו, ידאג לבנים שלי. נו, רבותיי, איזה דברים, לא סיגופים, לא תעניות, אמר התורה, נכון, זה דברים גדולים, תורה לשמה, דברים אדירים, צריך את כל זה להיות. צדקות, חסדים, אבל רעש בשמיים, רעש בעולם שמח, אז זה דוד לבנים שיתרמו אליי. שלום, שלום לרחוק ולקרוב. ותראו, בואו נצא לך כמה דברים נוראים בזוהר. אני לא קצת בדילוגים, אני לא אוהב לקרוא הרבה, לעלות לכם בקריאה, אבל אני אשתדל לקצר. אומר הזוהר, מה מודו בורא נפשות? מי הוא האדם שבורא נפשות? בורא נפשות,
מאדם שמחזיר בתשובות זה מחיים מתים. רשע נקרא מת, רשעים בחיים מתים, חוזר בתשובה נקרא חי, מחיים מתים. אומר, ומזכה לחייבה, ההוא שכתר מלכות בראשו. אומר, אדם שמחזיר בתשובה, דואג לאנשים שיבואו לתורה, כתר מלכות רוחני שלו על הראש. כדי הזדמה לתרס העדים, באים שתי עדים לפני הקדוש ברוך הוא. ואמרי אנס העדין על פלניה בר פלניה, אנחנו באים להעיד על פלוני בן פלוני למזכה רבים ומסירה מדרכם המקולקל. באים לפני בורא עולם ואומרים ריבונו של עולם, אנחנו באים להעיד על פלוני בן פלוני שבקרב אנשים בתשובה מרחיק אותם בדרך רע. ורמיז כתוב הזה, ורמיז קודשה בריך ולאור ממנה לאחד השרים שלו, בעולם מצווה לו, לך תביא את הדיוקן, את הדמות של אותו אדם. דאו ברנש. דוד נפשם זה חייבה, שהולך לתקן את הרשעים ולחזיר אותו בתשובה. ופקעים לקמם מלכה, באמת הוא שדק את הדברות התמונה שלו, את הדמות שלו. חקיק דיוקנה לעילה, חוקקים את הדמות שלו בכיסא כבוד. ועולה וקח את הדמות שלו, מצב אותו בכיסא כבוד, זה הבן שלי. זאת אומרת, אדם בעלי דרשה, אדם מחלק דיסקים, דואג הפרט לזכות הרבים, דיוקנה עקוקה בכיסא כבוד. דברים נוראים, דברים נוראים. הרי מי זכה לזה? אתם יודעים מי זכה לזה? מי זכה לדבר כזה דיוקנו בכיסא הכבוד? יעקב אבינו. מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, כתוב, המלאכים נבהלו. עולים בכיסא הכבוד, בוט של יעקב אבינו. יורדים למטה, רואים אותו. עולים, עולים, יילוד אישה? זה יילוד אישה, דמותו בכיסא הכבוד? יעקב אבינו בכיר שבאבות, זוכה דמותו חקוקה בכיסא הכבוד. אדם מתקרב אנשים מתשובה. אתה בא לדרשה, דואג להביא חברים, הדמות חקוקה בכיסא הכבוד, תראה עליו. הוא מסרים בידי, לא מספיק שהדמות שלו בכיסא הכבוד. נותנים ביד של האדם הזה 70 מפתחות שכל האוצרות של הקדוש ברוך הוא. אומר, כדי מלכה בריך להוד יוקנה, בכל ביחד דיבר לאברהם, כדאביד נפשם דחייבה, שהיה מגייר גירים וגוון תחבות כפי השינה. הקדוש ברוך הוא מברך את אותו אדם, כל הברכות, שימו לב, כל הברכות שברך את אברהם אבינו, שתראה באנשים בתשובה, מברך את אותו אדם. הרי זה לא פרוטקציה לאברהם, כל מי שמקרה בתשובה, כמו מי שדואג להקרה בתשובה, בעולם אומר, מברך אותו בכל הברכות שברך את אברהם אבינו. איי, איי, דברים לא רעים. וימלא, תראו מה אומר הזוהר, אבו ידעו בננשה כמה תועלתה וזכו זכם בגיניים וכזכי לאון. אומר אלו בני אדם היהודים, כמה זכות ותועלת, איזה דברים נוראים ובטוחים. אומר שהם זכים את האחרים להתקרב לתורה. אבו עזלה, הבטריו, היו רודפים אחרי אנשים להתקרב אותם בתשובה. וירד פילון תימן ורטיש בתר חיים. הוא אדם שרודף אחרי החיים שלו. אתם יודעים רודף אחרי החיים שלו? אני אסביר לכם, תבינו את זה כמה זה חזק. אדם חולה מסוכן. יש לו בחלס, ורופאים כולם בארץ, רואים בארץ, אי אפשר לרפות אותו. רק באמריקה, באיזה בית חולים מסוים, שם רופאים אומרים, בטוח הוא מתרפא שם. אבל זה עולה 200,000 דולר. ואדם הזה יודע, החיים שלי תלויים ב-200,000 דולר, אני אמרתי. כמה הוא הופך עולמות? כמה הוא הופך עולמות להשיג 200,000 דולר לכל הרבנים, כל המקומות, יבכה ברדיו, בערוץ הקודש, הוא יבכה, הוא ידבר, תחמו עליי, אם אני לא חי. אם אני לא חי, כמו שהוא דואג לך את אחרי החיים שלו, דואג לחיים שלו, אני לא אמות. אם אנחנו יהודים, אז נתן יהודי לך בתשובה. היינו מרעישים עולמות, כמו אותו אחד שעד שומעים לעלות, לדאוג ל-200,000 דולר, יהודי אחד לקרב. איך אומר הזוהר? זה לא, מי, קראתי לפנים. אומר הזוהר, עכשיו תראו דבר נורא. בסכנה זכי לבני רשע, בכמה תבואן, בכמה גזעין נראים. יש אדם שנותן צדקה לעני. צדקה תציג ממוות, מבטח הרבה ברכות, נכון? אומר, אבל, לאו אילו כמאן דזכה בחייבה. תיתן לעני מיליונים של דולרים, זהו זכות. כמו להביא אדם בדרשה לשיעור תורה, כמו לגרום אדם לחזור בתשובה. שומעים מה אומר הזוהר, צדקה תציל ממוות. אומר הזוהר, כמה שאתה תחזיק את אומים האמנות,
לא דרגתו של אותו אחד כמו לקרב אנשים לתורה. כך אומר הזוהר. אומר הזוהר, אומר, אלא מה בין אי לאי? אומר הזוהר, מה ההבדל בין זה לזה? למה לקרב בתשובה יותר גדול מתת לכאלה אני? אלא מה בין להשתדל בתורה מסכנה? יואשנים חיים לנפשי, אז מה הוא גורם? נותן אדם הזה שיוכל להמשיך לחיות. וגרים בלי תאמה, וזכה בכנה, זוכה בזכותו, לכמה טובות בעולם הזה, בעולם הבא. אבל מה דשתדל בתר חייבה, מי שהולך דורג לחיי החייבים, חיי הרשעים, לתרב אותם בתשובה, אם אשלים יתיר, הוא עולה בדרגות הרבה יותר גדולות. למה? קודם כל, אביד לסתרא אחרא דתפקא ולא שלתא, ועבד למשולתניה. זאת אומרת, שימו לב, בורא עולם דואג להרים קרן הקדושה ולהרים את הסתרא אחרא למטה. להוריד כוחות אטומה לרצפה. אדם שמחזיר אנשים בתשובה, הוא מביא אנשים לדרשת שיעורי תורה, מה הוא עושה? מוריד את הכוח של הסתרא אחרא. האנשים האלה לא עושים עבירות, כבר לא עושים עבירות. לא רק שלא עושים עבירות, לומדים תורה, הם מקיימים מצוות, מכסחים נגד סתרא אחרא. אז אומר אדם, אדם שנותן צדקה לעני, אין שום שייכות לסתרא אחרא. אז נתן לו לחיות, עוזר לו, דבר גדול, ודאי, דבר עצום. אבל זה שהחזיר בתשובה, הוריד כוחה של הסתרא אחרא. דבר שני, אביד ישראלה קודשה ברוך הקורסי קר, הוא דואג להרים כבודו של הבורא יתברך בעולם. שימו לב, אדם שדואג להרים כבוד המלך במדינה, הולך להרים כבודו, כמה המלך מרים אותו, הוא הולך להרים כבודו של בורא בעולם בעולם. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, לדאוג שהבנים יגידו שמע ישראל, שישמרו שבת, אין ותפילין, לגדל שמו יתברך בכל פינה ופינה בארץ. רבותיי, אומר הזוהר, נתת צדקה לעני, לא עשית את הדבר הזה. אומר, כאן אתה מוריד את הסתרא אחרא, מוריד כבודו של הקדוש ברוך הוא בעולם. עביד לאוך חייבה נפשה חרה, הוא עושה את אותו רשע אדם חי, אדם אחר, אדם חדש. תחיית המתים, נותן לו נשמה חדשה. עד עכשיו כליל שבת, ומי שמחלל שבת, יהודי מחלל שבת אין לו נפש. יש נפש, הוא אחרי זה שמה? אפילו נפש אין לו, יש לו נפש בעמית כמו שיש לפרה. חוזר בתשובה, שומר שבת, מקבל נפש. זאת אומרת, אתה גרמת ליהודי עד לחיות, עד עכשיו היה כמו פרה, עכשיו קיבל נפש קדושה. נו, זה שאצל אני אין את הדברים האלה. אני גם יכול להיות אדם חרדי, אדם מן השמיים. לחזר בתשובה זה אדם שרחוק מתורה. רחוק מתורה, איזה דברים נוראים, אומר הזוהר כאן, אדם שזוכה לקרב מישהו לקדוש ברוך הוא, איזה ברכות נוראות. עוד קטע בזוהר, זוהר אחר. טוב, אני לא באמת לקרוא בתוך הספר, זכאה, אומר הזוהר, אני אגיד באנשים שלנו, באי למרדף בתך היבה. זאת אומרת, הצדיק צריך לרדוף אחרי הרשע ולקנותו בכסף מלא, תשקיע עליו כסף, שיחזור בתשובה. כדי שיעביר ממנו את הזוהמה של הסתרא אחרא, של הטומאה, ויעשה אותו, כאילו, מה אומר, ונחשב כאילו ברא אותו. כמו שכתוב אצל אברהם אבינו, את הנפש שעשו בחרן. עשו אותם כאילו עשו אותם מחדש. וזהו שבח, שיתעלה בו כבוד הקדוש ברוך הוא יותר משבח אחר. והתעלות הזו יתרה מהכל, זה שבח שאצל בורא עולם גדול מכל השבחים בעולם. לקרב את הבנים אליו, שימו לב מה אומר הזוהר, אין שבח לבורא עולם כמו לקרב את הבנים אליו, להוריד את הסתרא אחרא ולהרים את הקדושה. משום שהוא גרם להכניע את הסתרא אחרא ולהעלות כבוד הקדוש ברוך הוא. ועל זה כתוב באהרון, כתוב אצל אהרון הכהן, ורבים אשים מעוון. אהרון הכהן הביא מדלבידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריאות ומקרבן לתורה. אהרון הכהן היה מקרב את הבריאות לתורה ויראת שמיים, אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריאות. ודי גשתי, רבותיי, אי אפשר להחזיר בתשובה אם אין אהבה לבריאות. תבוא לאדם, צעק עליו, איך אתה נראה, מה אתה... אהבה, אם אין אהבת ישראל, אם אתה לא מרגיש אותו אח שלך, את לא מרגיזה אותך אחותך, אתה בא אליו מלמעלה, אתה כלום, אבל...
חבל על הזמן. אמרתי לו פעם, פעמיים, עוד מעט נפשי תזור. יש הבור עם אדם משר האור, הגילים, מה זה? צועק. צועקים, למה זה דומה? בואו למה דומה. אדם יש לו בחלה סופנית. יש לו איזה פיצה ביד. אני רואה אותו, מה זה הפיצה הזה? מה זה? מה פצע, אדוני? בחלה סופנית יש לו. פצע. האדם הזה מחלל שבת. מחלל שבת. זה חיים איתה רגע רגע. אתה מדבר את השערות. על הגיל. מה אתה עושה בזה? אתה מרחיק אותו. חבק אותו! נשיק אותו! אנחנו לחיים! תאם אותו אליך! אהרון הכהן, היום את כולם, מחבק את כולם. לא מעין להם שום הערה. באים ועושים עם אהרון. רואה אהרון, שומר שבת, מלך תפילין, שיעור תורה. היום אני הולך עם אהרון, כל כך אוהב אותי, בני עשה עבירות. איך יכול להיות? והיו משתנים, מתהפכים. אני אהרון ככה, אשר אהרון אמר להם מילים, כאילו זה רבנים, צדיקים. אתה צדיק? צדיק? אם אהרון יראה מה אני עושה, הוא יום. איזה צדיק? והיו משתנים, היו מתהפכים. אהוב את הבריות. הווה מתלמידיו של אהרון הכהן. אוהב שלום ורודף שלום. אוהב אחדות בישראל. אוהב את הבריות. ומקרבן לתורה. אי אפשר לקרבן לתורה אם אין אהבה. אל תבוא עליו מתוך צעקות. אל תבוא עליו, אתה כלום, אתה אפס. איך אתה נראה, אתה כמו גוי. ככה לא מקרבים את תשובה. אדם בורח ככה. תערב אותו אליך. אנחנו אחים. בואו, לך איתו יחד. דבר את... רק מילים טובות. כל אדם רוצה חום. אישה רוצה חום מבעלה, הבעל רוצה חום מאשתו. כל אדם רוצה חום. רק דרך של חום גודלים. דרך של קנטרנות, דרך מילים בוטות. רק עושים, מרחיקים את האדם. קרבן לתורה. לאהוב אחד את השני, לקרב אחד את השני. תראו את הזוהר הלאה. אומר הזוהר, למה אצל אהרון הכהן רואה? אומר הזוהר, כתוב באהרון, זה שכתוב באהרון, ברבים משים מאבון. מה הקדוש ברוך הוא אמר עליו? רבים משים מאבון, בריתיה הייתה איתו, החיים והשלום. בריתיה הייתה איתו עם אהרון הכהן, החיים והשלום. למה? רבים משים מאבון, על אהרון הכהן. לא רק זה, השלום שם שלום בן אדם לחברו, שמעון ולוי רבים, ברור לא מדברים. אהרון רואה את שמעון, שמע שמעון, פגשתי את לוי, כמה הוא בצער, כמה הוא בוכה שהוא פגע בך, הוא מצטער, והכל שקר, מותר לשקר בדרכי שלום. אחר כך רואה את לוי, שמע לוי, פגשתי את שמעון, אתה לא יודע כמה הוא מצטער, כמה הוא אוהב אותך, כמה הוא לא יודע. ואחר כך עושה את זה, משהו שכאילו בדרך לדביך אבל כמה יפגשו, מתחבקים, מתנשקים, ולא דומים אלוהיה, ככה יעבור על הכהן. דוד אחדות, אהבה ושלום אחד לשני. ורבים משים מאבון, בריתיה הייתה איתו החיים השלום. בואו אומר הזוהר, כל משוכב ביד הרשע והשתדל בו שעזוב דרך הרע. הוא עולה בשלוש עליות, תראו מה אומר הזוהר. מה שלא יעלה אדם אחר, גורם להכניע את הסטרחה. גורם שיתעלה כבוד הקדוש ברוך הוא. וגורם לקיים את העולם למעלה ולמטה, נותן קיום לכל העולמות. בעזב נאמר בריתה הייתה איתו החיים השלום, וזוכה לראות בנים לבניו, זוכה בעולם הזה, זוכה לעולם הבא. כל בעלי הדין לא יכלו לדון אותו. אומר, תראו מה אומר כאן, זה דברים נוראים. אחרי 120 שנה אף בעל דין לא יכל לדון אותו, לא יכל לדון אותו. לא בעולם הזה, לא בעולם הבא. נכנס ב-12 שערים בשמיים, אין מי שימחה בידו. עליו נאמר גיבור בארץ יהיה זרעו דורשים יברך. נו רבותיי, תראו דברים נוראים, איך אפשר להפסיד דברים כאלה נפלאים? איך אפשר אחרי שומעים דברים כאלה לבוא לשיעור תורה ולא לחפש מי שיבוא לדרך? אתה נוסע במונית? לוקח מונית? מי לא נוסע במונית? מה אכפת לך? דבר עם הנהג. שבת, תפילין, ישמע, ישמע, לא ישמע, ישמע, תוקע תפוחים, תפוחים. לא כל, ממשיך לצעוק. אולי אחד יקרה. אולי נהג במונית אחד ישמע. אפילו עכשיו לא שומע אותך, לא, אבל אתה יורד מהאוטו. זה ממשיך לעבוד לו בראש. אבל הוא יכול להיות בכל זאת, אני התפילין. אתה תעשה את שלך, אתה עושה את המוטל עליך. אתה יהודי לדבר, היום מצווה לדבר. פסח, פה מדבר. כל מי שאתה רואה, תגיד לו. תבוא איתו שבת, אולי הוא רוצה, באמת אולי מי שידבר איתו. תעורר אותו, תגיד פה יש דרשה, פה יש שיעור תורה. פעם אחת בוא תראה. האדם יכול לקנות עולמות בדיבור. עולמות שלמים להציל נפשות. עולמות שלמים, רק תראה לי כמה מילים. אומר הזוהר, עוד שתי מילים, עוד שתי שעות אני מסיים. אומר הזוהר בשעה שנשמת הצדיק, שגורם להחזיר בתשובה אחרים יוצאים מן הגוף, מיכאל השר הגדול, שמתיר לנפשות הצדיקים, מפני לברו יוצא, ומקדים שלום לנשמתו של אותו צדיק. אנחנו שיהיו רבותיי,
אדם בא לדרשה והוא דואג שיעבור אנשים אחרי 120 שנה, מיכאל שר ישראל יוצא לקבל פניו ואומר לו ברוך הבא שלום עליכם. פחד פחדים. מה לי כעת? לפני שנמשיך. אני רוצה להזהיר אזהרה נורא. ברוך הבא, בכבוד, רבי רחמים. בכבוד. כעת רבותיי, אני רוצה להזהיר אזהרה גדולה ונורא שמתבקשת ובאה מאליה. בעלי תשובה, חוזרים מתשובה, מההתלהבות שלהם על ההתחלה הולכים להחזיר אנשים מתשובה, וזה אסון נורא ואיום. זה אסון נורא ואיום. הרשע דיברנו על זה בתשובה. אף בעל תשובה לא ילך לאחד חילוני ויתחיל להתווכח אותו שאלות ותשובות בעניין אמונה, הוא יגבור אותו. אני אסביר למה. אתה תפקידך תבוא לדרשה, שואל אותך שאלות, אני קטן, לא מבין, אסור להיכנס בכלל למשא ומתן. איתי אל תדבר, בוא לרב דבר עם הרב, תבוא לשיעור תורה. תבינו, מי שקרא לו ישים לב, אפילו דיברת עם חילוני, התווכחת אותו, ניצחת אותו בדיבור אפילו, אחר כך אתה מרגיש קירות ביראת שמיים, ירד לך כל, היראת שמיים שלך נהייתה קרה. למה? כתוב את זה. רב נחמן מברסלב אומר, שימו לב, אדם שהולך משפיע על אנשים תורה, להחזיר אותו מתשובה צריך הרבה קדושה, אומר צריך הרבה תפילה לקדוש ברוך הוא, שלא ייפול. למה שנותנים מוסר לבן אדם, המוסר מוריד מאדם את התאומה שלו, וזה יכול, התאומה שיורדת להידבק במי שמשפיע עליהם. צריך הרבה תפילה לבעולם, שלא עשית לך שיורדת להם לא תדבק. הולך אדם בקושי חזר בתשובה, בא מתווכח, אל תתווכח, אסור להתווכח, אסור, צריך לדעת לפרסם את זה בכל הארץ. אדם חוזר בתשובה לא ילך בשום פנים באופן מעולם למשא ומתן עם חבר מתווכח אמונה, כן, שום ויכוחים. אחד דבר מותר לך לעשות, בוא לדרשה, בוא לשיעור תורה, אני קטן, לא יודע. למה אדם שהולך להשפיע על אחרים, הוא שאל אותו שאלות, גם הוא יודע, כמה הוא בכפר יודע. בדרך שהרבה שאלות לא יענה לו, וגם אם תן יענה לו, אם יהיה כיוון, ככה תאמר, צעירות ביראת שמיים בטח יהיה לו. זה אסור, רבותיי שימו לב, אסור, כמו אדם לא יודע לשחות, הולך להציל מישהו. אתה לא יודע, אסור לך, אתה יש עליך תפקיד אחד, בוא לדרשה, קח דיסק, קח קלטת, אבל, או קח ספר, אבל לדבר, איתי אין מה לדבר, אני קטן, אני תלמיד, רק לומד שחייה עכשיו, לא יודע כלום, בוא לרב. מי שמתחיל במשא ומתן הוא מסכן את עצמו. אתה יכול לעבוד שנים, בניין, מגדל התאומים, כמה זמן בנו אותם? שנייה הלך. לבנות קשה, אבל ברגע של הראש עולמות. לכן צריך זהירות, אין דבר כזה להשפיע על אחרים, אסור. אתה בוא איתי לשיעור תורה, בוא לדרשה. אחרי הדרשה. עכשיו שימו לב, בואו תראו רבותיי, אחרי הדברים האלה, אתם תיבהלו. תראו מה זה ספר חובת הלבבות של רבנו בחיי. קודש קודשים היה, איש אלוקים קדוש ונורא. מה הוא כותב בשער אהבת השם? אדם שקורא, דואג לקרב את הבנים בקדוש ברוך הוא. תראו איזה מילים, אנחנו צריכים פה לקום ולרקוד. וראוי לך אחי לדעת, כי זכויות המאמין, אדם שהוא קודש קודשים, צדיק יסוד העולם, לומד תורה יומם ולילה, אפילו יהיה מגיע אל התכלית הרחוקה בתיקון נפשו לאלוהים יתברך. זאת אומרת, הוא הגיע לדרגה הכי גבוהה שאפשר להגיע בתיקון הנשמה, והנפש הוא הנשמה שלו, דרגה נוראה הגיעה. ואילו, לא רק זה, אילו האדם הזה היה קרוב למלאכים במידותם הטובות ומנהגם המשובחים,
והשתדלותם בעבודת הבורא ברך ואהבתם הזכה בו. עוד הפעם, ואילו היה קרוב למלאכים במידותם הטובות ומנהגיהם המשובחים והשתדלותם בעבודת הבורא ואהבתם הזכה בו. זאת אומרת, הגיע דרגת מלאך, מלאך קודש קודשים, אינם כזכויות משמורו בני אדם אל הדרך הטובה ומיישר הרשעים לעבודת הבורא, שזכויותם נכפלות בעבור זכויותם בכל הימים ובכל הזמנים. אדם פעל את רשע, מביא עוד בחור, שבוע ועוד בחור, עוד בחור, זה חוזר, זה חוזר. הזכויות שלו, זה לא מה שהיא לא מתורף, שהוא מתאים מצוות, יש לו, אלא כל אחד ואחד, כל שבירת שבת, כל מצווה שהוא עושה, מחפר את העבירות שלו, ולא רק שמחפר, כל מה שהם עושים, הם הצצאים שלהם, נזקף לזכותו, לא מורדים מהם כלום, הולך כל זה נזקף לזכותו. רבותיי, איזה, אני חייב לך, תשמעו את הפעם, וראו לך עקיד את הרב, תיכנס בעצמות, כי זכויות המאמין אפילו יהיה מגיע לתכלית, הרחוקה ביותר בתיקיון נפשו לאלוהים יתברך, ואילו היה קרוב למלאכים, במידותם הטובות, ומנהגיהם המשובחים, והשתדלותם בעבודת הבורא ועבודתם הזכה בו, אינם כזכויות משל בני אדם, אלא דרך הטובה ומיישר, ומיישר הרשעים אל עבודת הבורא, שזכויותם נכפלות בעבור זכויותם בכל הימים ובכל הזמנים. נו רבותיי, איך אפשר להישאר, מספיק הקטע הזה, איך אפשר אחרי קטע כזה נורא, לשבת בשקט והקדוש ברוך הוא בצער, מיליונים מהבנים שלו רחוקים ממנו, לא אחד או שתיים, מיליונים מהבנים שלו רחוקים ממנו, ובעולם שואג וצועק, כל עולם בשמיים, איפה הבנים שלי? איזה צער! מי מאיתנו לא רוצה להוריד צערו של בורא עולם? עוד אחד יתקרב, אתה תכיר את האהוב, עוד יכיר את האהוב, עוד אחד. ובא לציון גואל ושבה בשבה יעקב, הנה ימים באים לאום אדומה וישלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם, לא צמא למים, כי אם צמא לשמוע את דברי ה'. הקדוש ברוך הוא בא לנו, חשבו הנה ימים באים, איזה בשורה יגיד לנו, תקבלו כסף, תקבלו... מה בורא עולם? איזה בשורה? אני כל כך אוהב את הבנים שלי, קרוב לגאולה, יהיה חושך בארץ, יש סטרא אחרא, של כל מיני מועדונים, כל מיני גיהנום, כל מיני סרטי תועבה, דווקא בחושך הגדול הזה, אני אשליך בארץ רעב, הנה אני בא עם אדום אדומה והשלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם, לא צמא למים, כי אם צמא לדבור שמוע דבר השם. צמא! כל העם צמא רוצה לשמוע. ילדים מבית שאן, 10:30 בלילה, לבוא לפה עד... ותאר לבנו
רבותיי, שאלתי לומר הדרשה היום, בעזרת השם, שכל דיברנו ודיבר לרפואת מעלת אמי רבקה בת יוכבד, שהשיב בך ישראל, שאלה ישתה לרפואה שלהם, רפואת הנפש ובת הגוף, ושאומרים, אמן, כביל בת חביבה, כבר בברת הבא, שנייה נכונה, ולהבדיל לשמות דבי בניצל. רבותיי, אחרי הדברים הנפלאים ששמענו, צריכים לדעת, יש כמה מדרגות בחזרה בתשובה. אחד, אדם שלמד תורה, תלמיד חכם, יודע תורה, לא יחזיק טובה לעצמו. אם למדת תורה לעצמך, אל תחזיק טובה לעצמך. התורה נקראת טוב, כי לקח טוב נתתי לכם. תשפיע לאחרים, תן לאחרים. והוא למד תורה לרבים. אפילו לפשוט שבפשוטים. אין מדרגה כמדרגתו. תראו מה הגמרא אומרת. מה הגמרא אומרת על אדם שלוקח אדם רחוק מתורה ועושה אותו בן תורה. עושה אותו בעם הארץ, עושה אותו תלמיד חכם. הגמרא אומרת, מסכת בבא מציע. אומרת הגמרא, אמר רבי יהודה אמר רב, ואמר לה אמר רבי יחיא בר אבא אמר רבי יוחנן, ואמר כן, כל המלמד בין עם הארץ תורה. לא אדם רחוק מתורה, מקרב אותו לתורה. אפילו הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה, מבטלה בשבילו. אפילו הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה, מבטלה בשבילו. האדם הזה יכול לבטל גזרות. שנאמר, אם תוציא יקר, נפש יקרה, תמיד חכם יקרה יקר, הבן יקיר לי אפרים, מזולל כפי תהיה, הפה שלך כמו הפה שלי. שימו לב, הפה שלו כמו הפה של הקדוש ברוך הוא. אומר רש"י, אומר רש"י, אם תוציא אדם הגון ואדם רשע, שתחזרנו למוטב, כפי תהיה שאני גוזר ואתה מבטלה. נו, רבותיי, זה עוד אחרי כל מה שראינו בזוהר. אומרת הגמרא, אדם שכאילו גורם לקרב בנים לקדוש ברוך הוא, עושה מעם הארץ תלמיד חכם, אדם רחוק מתורה עושה אותו בן תורה. כפי תהיה, הקדוש ברוך הוא אומר, הפה שלך כמו הפה שלי, מה אני גוזר ומתקיים? אתה גוזר ומתקיים, אני גוזר ואתה מבטל? אומר רש"י, עושה תלמיד חכם מאדם רשע. רבותיי, אז כמה צריכים לרוץ, אם עוד מעט בעזרת השם הגג מסתיים, שהגג יהיה מלא, שלא יהיה מקום שם, שהבניין הזה בכלל לא יהיה בכלל איפה לעבור. נו, איזה דבר זה? דבר שני, רבותיי, שאדם לא תלמיד חכם, לא למד תורה, איך יכול לזכות רבים? דואג לארגן שיעורי תורה, דואג לארגן חוגי בית, להפיץ קלטות, דיסקים, ספרי לימוד, ספרי חיזוק של מושב ותורה אווירת שמיים, שגורם לאדם לחזור בתשובה. אדם הולך, דואג לבניית בית כנסת, בית מדרש, דואג לתפעל את בית המדרש, דואג לתאורה, דואג שהמקום יהיה נקי, דואג שיבואו אנשים לשיעור תורה. רבותיי, הוא אדם שהולך מביא ספרים לבית מדרש שלימדו בהם, תורם ספרים. אז מה אומרת אדם שקונה, הולך קונה ספרי קודש, קונה תפילין, משאיל לאחרים, משאיל מי שאין לו, הרי זה מזכה רבים. הרי זה מזכה רבים. בנו עכשיו בית מדרש לבנה. כל מי שנתן שם יד, יש לו חלק שם, בוא נראה בהמשך עוד. יש לו חלק בכל מה שיש שם, כל אחד שיבוא לחזור בתשובה שם. כל אחד ששומע שיעור תורה שם בגג, במעגל הסגור שם. יש לו חלק בכל עשרות אלפים, מאות אלפים שיהיו שם. בשמו תורה, אחד אחד הוא מקבל חלק. תבינו איפה זה מגיע. עד איפה הוא מגיע? אתה לא חייב להיות תלמיד חכם, אתה תהיה אדם שרוצה. אני רוצה לקרב בנים, מספיק העצוב שלך. אני רוצה לקרב בנים לקדוש ברוך הוא. לעזור להם, לעודד אותם. זה בתמיכה כספית, זה בלהביא ספרים, זה תפילין, זה לא יודע מחפש, איך אפשר לעזור? אין מעלה כמעלתו. דבורה הנביאה, והיא שופטת את ישראל. היא הייתה משבעה נביאות שהיו לעם ישראל. איך זכתה לדרגה של נבואה? תבינו, ממה זכתה הדורה השופטת? הייתה בקיאה בכל חלקי השולחן ערוך, אבן עזר, חושב משפט, אור החיים, כל חלקי השולחן, ארבע חלקי השולחן, הייתה בקיאה בהם. איך זכתה מרים לנבואה? שימו לב מה כתוב. דבורה הנביאה בעלה היה ברק בן אבינועם. ברק בן אבינועם היה עם הארץ. עם הארץ. אשתו אומרת לו, בעלי, ללמוד תורה לא זכית. לפחות, לפחות, תדאג. היו הולכים בירושלים, בלילות,
בני תורה, תלמידי חכמים, כל מיני נאורים ומאוד אפלים, דרכים חשוכים, ללכת להגיע להשם בעל הבית ביחד לבוא תורה בחצות. לך תזעג להעיר להם את המבות האפלים. אתה בכלל פתילים עם שמן זית. למה כלומר אשת לפידות? את דודקת ללפידים של אש. לפידים של אש שבמבות האפלים שילכו יהיה להם אור בדרך. אתה מכינה לבעלה שמן זית עם פתילות, ואת עולה במבות האפלים שהבני תורה לא יתעכבו בדרך, שיגעו מהר לבית מדרש. אמר לה הקלוי בבול בין לבין דברה רביעה ביתי, הדואגת להעיר לבנים שנתנוח לבית המדרש? חייך שתזכי להיות נביאה ותהי שופטת ישראל, אבל ידך יבוא ישועה לעם ישראל. זאת אומרת, שימו לב, זיכוי הרבים זה לא חייב בלימוד תורה. אתה כל דבר שאתה מעיל לאדם את הדרך, נותן לו... הנה בואו תראו דבר נורא. כולנו יודעים את המעשה ברבי חנניה בן דוסא. מה? באו אליו ואמרו לו, יש נחש באיזה בור, אנשים עוברים, אוקיי, הורג אותם. עוד. ואמרו לה בחניה בן דוסה, יש נחש, לא יכולים לעבור שם. הלך בחניה בן דוסה, שם רגלו על הרחוב, הנחש נתן הקיצה, הנחש בית. זה אומרים חזן, אוי לו לאדם שפגע בו הרוד, אוי לו להרוד שפגע בו חניה רבי חניה בן דוסה. רבי חניה בן דוסה לקח את הנחש, שם על הכתף שלו, והיה הולך ואומר, לא הנחש ממית, אלא חטא ממית. שואלים פה שאלה גדולה. הרי כתוב שאדם לא ילך מקום סכנה, שהסרטן מקטרג בשעת סכנה. איך רבי חנניה בן דוסה מכניס את עצמו למקום סכנה? סומך על הנס. אסור לסמוך על הנס. אלא שימו לב. על מה עשינו דבר נורא? על מה סמך רבי חנניה בן דוסה? דרך בני תורה רוצים ללכת לבית מדרש, לישיבה, להתפלל, דרך תפילין, ללכת עם הלכת. נחת הורג אותם. יש פה זיכוי רבים. ועוד דבר, רבי חנניה בן דוסה היה מלומד בניסים. יש פה זיכוי רבים, מלומד בניסים בספק. זאת אומרת, ספק אמוני. על הספק הזה הוא הלך, והזכות הרבים הציל אותו. אני דואג שבני תורה יוכלו להגיע לבית מדרש ללמוד תורה. אני דואג שלא לבסוע למקווה, לא לבסוע לבית מדרש או לשלט, כל דבר אחר. הוא דואג לפתוח את הדרך. זה זיכוי רבים. הנחש מת, רבי חיים בדוסה, הנחש על הכתפיים, הולך בעיר כמו אחד איזה, בוחר איזה סחורה. לא הנחש פנימית, אלא אחרי פנימית. אוי לו לאדם שפגע בו הרוד, ואוי לו להרוד שפגע בו רבי חנניה בן דוסה. דברים נוראים, דברים נוראים, רבותיי. מה זה מעלה של זיכוי רבים? למה זוכר רבי חנניה? זוכר סודרה נביאה, היא זוכה לקבל נבואה, היא זוכה להביא ישועה לעם ישראל, שופטת את ישראל. על מה? היא דואגת שבני תורה יהיה להם אור בדרך. ואלה שבכנסת דואגים לחסום את הדרכים של בני התורה, לסגור את הישיבות, להילחם בהם, אתם תבינו על מזה. עם המעלה שהיא מי שדואג לתורה כך גדולה, מי שמרים ידו על התורה, אוי ואבוי מזכירים בעולם הזה בעולם הבא. הגמרא אומרת, תלמידי חכמים אלו ובת אינו שבעולם. מה זה? הנקודה שחורה של העין? ככה. כל מי שנוגע בבני תורה, תהיה נוגע בבבת עינו של בורא עולם. בואו לא נראה יותר יפה מזה. טומי לפיד, תוך שנייה, כמו בת יאור, 15 מנדטים. אני אעקור את התורה, אני אעקור את התורה. היה דבר כזה בהיסטוריה, קדנציה אחת נמחק לגמרי. נמחק! כדי הוא אומר, טומי לפיד, אתה מתעסק עם הבנים שלי, אבל איך מפילים אל אדם? קודם כל מרימים אותו למעלה. כל אדם מדיין בעיר כזה, כמה שהוא נופח, עוד יותר יתהפך. ידבר עם האורך למעלה. אתה מתעסק עם הבנים שלי, כמו אמן, אמן משנה למלך, אמן למעלה, קודם כל הוא בריב את אמן. אדם על הרצפה פה לא מרגישים, אבל כשנופלים גורי צחקים, אוהו, אמן קודם כל תרגיש את המשנה נחש בראש, אחר כך על העץ. טומי, אתה תילחם? היה שולי, היה טומי, היה יוסי, היו, הרבה אמנים היו, הלכו, בא. רבותיי, אי אפשר להחזיר, ותמיד צעקתי בדרשות פה. לא יעזור, אין, תשאר, היה למה, אין בעולם כוח ללכת, לא נלחמים בי, לא בברמודיה, נלחמים בתורה הקדושה, נלחמים בבורא עולם, בבורא עולם צריך להחזיר בראש, אי אפשר להילחם, אין עצה ואין תמונה נגד השם. Amen.
היום פשט הרגל. הם רואים הכל רקוב בחוץ, בתי שם מפוצצים, בתי משפט ריכובים, הכל מקולקל, מי למעלה ועד למעלה, דמי המשטרה, בסך, הכל רקוב. הם אומרים לכם, ובכל זאת נלחמים בתלמוד התורה. אתם רואים בעצם את תלמוד התורה. תראו אותי בידי בית שאן, תראו ילדים באים חצי, איך תורה משנה אותם. השם יתברך יעזור שכולם יהיו גדולי תורה בעזרת השם. רבותיי, אבל לא, יש להם שנאה עיוורת לתורה. בקום המדינה באו פה הורידו זקנים, הורידו פאות. כאן לא יהיה תורה, כאן לא יהיה יראת שמיים. הם רואים תורה כמו שרואים, ייתנו לערבי להתפלל, ייתנו לחיילים ללכת למסגדים, חיילים ממסגדים, לכנסיות, אבל רב שייתן דרשה בצבא, חס וחלילה, לגמרי, חס וחלילה, כל דבר שהוא רש של תורה, אוי ואבוי עליהם. שנאה לתורה, אבל אין עצה ואין תמונה נגד השם, וכאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. אני אמרתי פעם ולא פעם ולא פעמיים. רבותיי, אם היום, תראו אני מטפור עליך על ספר תורה, יחליטו היום בכנסת, אולמרט, אני שישמע אותי, על מה שישמעו אותי, יחליטו היום בכנסת, מהיום בעלה, אין חדשות, אין פוליטיקה, אין כלום. 24 שעות ביממה, ברדיו, בטלוויזיה, בעיתונים, כל הזמן נגד חרדים, נגד בעלי תשובה, לא יעזור להם, על הפעם ועל חמתם, כוח התורה ילך ויגדל ויתעצם. נו רבותיי, אנחנו רואים מה זה ללכת נגד תורה. אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי. הקדוש ברוך הוא אומר, אם לא לימוד תורה יומם ולילה לא הייתי בורא שמיים וארץ. כל תכלית הבריאה היא לעמל התורה. תגידו, ריבונו של עולם, בראת את העולם שאני אכניס גולים בין הקורות, שאני אוכל בקלעות, אדם יחשוב, הקדוש ברוך הוא ברא אותי שאני אשחק ג'ולות, שאני אעשו בולים. תבינו, לא עשרה, את כל הבריאה כולה, שמיים בארץ, גלקסיות אדירות, כוכבים, כל מעברות אדירים, איזה חוכמה, פלאים פלאים, כבר צומח בדומם, בתוך הים, ביבשה, בים, כל זה בערה בשבילך. איך יודעים את החשיבות של האדם? אתה בא לאמריקה, רואה את הבית הלבן, אתה אומר, פה גר אדם גדול, הבית מראה מי האדם. אם כל זה ברור בשבילי, זאת אומרת, אני אדם חשוב. כל אחד מאיתנו, חזן אומרים, למה אדם הראשון מברא יחידי? למה כדי בכל דבר המקחת מיליונים של אנשים? שכל אדם יאמר בשבילי נברא העולם. שאדם ידע את הערך שלו, את המעלה שלו. אז אחי הרבה חודר, לא פעם, פעמיים, הלכתי בלילה בשלוש בלילה, ארבע בלילה בחוץ. חושב כל העולם שקט אלף אחד. ואני מסתכל, חושב כאילו, בעולם אני חי לבד כאן מהעולם, אין לב אנשים. לא שמיים, כוכבים, כל הבריאה כולה, כל זה דברה בשבילי. למה דניאל? שדוכל הרבה עופות. תכניס גולים, דרך למועדונים, הקדוש ברוך הוא, כל זה בשביל מה? תורה. אנחנו מקדמים בברכה, הגיע, כבוד הרב הגאון, המקובל הגדול, רבי יעקב עדיה שליט"א. בכבוד ידענו. רבותיי, אדם מתבונן. כל הגלקסיות האדירות האלה, כל הבריאה האדירה הזאת, נברא בשבילי. זאת אומרת, כמה אני חשוב, זאת אומרת, מלאכים תלויים בנו. מלאכים, תימו לב, כיסא הכבוד, הרשמות של עם ישראל, מלאכים תחתנו. זאת אומרת, המלאכים תלויים בעם ישראל, מצוות שלנו, עבירות שלנו, המלאכים יקבלו שבע, לא יקבלו שבע, תלוי בעם ישראל. אדם מתעכל, אתה למעלה ממלאכים, אתה גדול, שאדם יודע את הערך שלו. אז הוא מתחיל להתרומם. למה אדם לא חוזר בתשובה? מה אני כבר, אני שום דבר, אם כל החיים בצבא יגידו, אני כלום, אני כלום, לא יצבא. אני צריך להגיד, אני גדול. העצום שלי יצר הרע, אתה שום דבר, מה יצר? שום דבר, אני גדול! תראו, אם קבלה את דבר כזה יקרה, אדם יכול להגיע לדרגות שכל העולמות העליונים מונהגים על פיו.
מונג על הדיבור שלו, הוא מנהל כל העולמות העליונים, כל דיבור שאתה מוציא, כל לימוד תורה, כל מצווה שאתה מקיים, אתה הופך עולמות. כל אחד פה חייב לומר, אני גדול, יש לי נשמה גדולה ואני אהיה גדול. ככה אנחנו רוצים בתשובה. אם אני אומר כבר אני, שום דבר לא צריך. אני גדול, יש לי נשמה חלק מהקדוש ברוך הוא. הנשמה שלי מזעזעת עולמות, אני אגדל לקדש אותה, לתאר אותה, לזכך אותה, להעיר אותה. אז בשמיים הבא לתאר, מסייעים בידו, בשמיים מזכים אותו ומצליח לזכור. והשם יתברך לזכות אותנו באמת ירצון. שנזכה כאן מתשיעותי לתרומם מקדושה וטהרה. לעלות ולהתעלות בתורה אווירת שמיים טהורה. ולהרים כהנה של תורה. נזכה להחזיר כל עם ישראל בתשובה יליה. שבקרוב נזכה לראות ממשלה חרדי בעזרת השם. כן יהי רצון ונאמר אמן. רבותיי, אני רוצה לומר מספר מילים, אני פשוט לא רוצה להקים כבוד הרב שנייה, מספר מילים. דבר ראשון רבותיי, מחר צום, תענית אסתר. מי מאיתנו לעבירות? כולנו מלאים, עכשיו חורף, יום קצר, הצום מתחיל מהבוקר סך הכל, הוא כבר שש ומשהו כבר אפשר לאכול. לא, מה, אדם מקדש עצמו, גם קצת מנוחה לבטן, כולם טוחנת. זה גם בריא, הרמב"ם אומר, בריא מדי פעם שאדם יעשה צום, אז גם מבחינה בריאותית, גם מבחינה רוחנית, דבר גדול, כל אחד יצום, מה מפסידים? פה לא צריך לקבל את התענית כמו כל קצת תעניות, לקבל בעוד יום. אדם קיבל או קיבל, צריך לברך לצום. יש לנו פורים, יש לנו כמה מצוות בפורים, יש לנו תפילת מגילה, הרבה לא יודעים שיש מצווה לקרוא מגילה, הרבה חילונים, הרבה. פגשתי שלא ידעו שיש מצווה לקרוא מגילה גם בבוקר. מגילה קוראים בערבית בערב פורים, מתפילת שחרית גם כן. אדם חייב לשמוע מגילה בערב, חייב לשמוע מילה בבוקר, מגילה בבוקר, חייב לשמוע כל מילה. אדם מילה אחת לא שמע לרוב הפוסקים, לא יוצא דרך חובה. אדם משתדל לקרוא מגילה בישיבה. מקום שדואגים שיש שקט. יש מקום כל מה קפצונים, פיצוצים, הוא לא שומע, זה חבל. או שיגיד החזן, הרבה מקומות דואגים, דופקים על הצבא, רבותיי ילדים, דופקים את המן הראשון והמן האחרון. אין פיצוץ באמצע. אז החזן מחכה, שיצפוקם כמה שרואים, חוזר עוד הפעם, על המילים שקרה ולהמשיך הלאה. ככה שכולם שומעים כל המילים, אחרי זה חזמת, כדאי זהירות בדבר הזה, מצוות מגילה, דבר גדול מאוד, שזה סיפור, אני עכשיו לא רוצה לספר לכם, אני מעניין מגילה עכשיו. דבר שני, שלנו ביום פורים, מצווה של משלוח מנות איש לרעהו, כן, אדם משלח שתי מנות לחבר, אבל מצווה להרבות, זה מביא שלום, אהבה ואחווה בין אחד לשני. מצווה של סעודת פורים, יש מצווה בערב פורים, זו לא המצווה העיקרה, המצווה סעודת פורים, זה ביום פורים, לאכול סעודה עם בשר ויין. אבל אדם נגיד, עדי לא ידע, גם אנו, עדי לא ידע, לא מגיע. מצווה כתוב, אדם מרבה בשתיית יין יותר מהרגל שלו, אבל לא ישתכר. אחר כך לא מתפלל, לא מניחה, לא תפילה, הכל. וסתם, חבל. אני פעם הייתי, למדתי בישיבת פורת יוסף, ובחור אחד השתכר ממש, היה שיכור לגמרי, וחבל לקחו אותו לפנימה אל הבעלה. זה קומה שלישית, הוא היה בחדר שלו, ואני אחר כך בא לי בראש, אמרתי, שימו אותו בחדר, שיושבים אותו לבד. עליתי מעל הבעלה, ראיתי והוא בחדר, רצתי בזה, שם החלונות, היה מעשות החלון הרצפה, שעולה 60 סנטימטר. פתח את הדלת, ראיתי כבר רגע אחד על החלון. רק תבואתי אותו בדקה, בזמן מהדקה האחרונה. לאן אתה הולך? למדריך. זה מה אני רוצה לדעת. אנחנו לא רוצים להגיע למדריך. רוצים להגיע בית בשלום. רבותיי, אני צריך זהירות. פורים, אדם ישתה מה שיכול, ישתה קצת ראש, כתוב שיהיה לו קצת ראש כבד, אבל לא, לא ישתכר, ידיע בעד צלולה. זה דבר אחד. דבר שני, עוד מצווה של מטלות האביונים, שלפחות לשתי עניים, אדם ייתן 10 שקלים לעני. מנה פלאפל. כל עני, 10 שקלים. יכול להרבות, עד רבה, אני מסכים, אני כתוב, כל הפושט יד, נותנים לו, אדם כל אחד ייתן הרבה לעניים כמה שיותר, צדקת עצים ממוות. אני אמרתי פעם פירוש, כל הפושט יד נותנים לו פירוש אחר לגמרי. כל הפושט יד, אדם שפושט ידו ונותן לאחרים, נותנים לו מהשמיים כל מה שהוא רוצה. הבנתם? כל הפושט יד, אדם שפושט ידו לתת לאחרים, נותנים לו מהשמיים כל מה שהוא רוצה, בפרט יום פורים. ידוע פורים יום גדול מאוד, כי פורים כפורים. פורים יום גדול מאוד, יום שרצון, כתוב שאדם, אדם רוצה להתחתן, רוצה זיו, לא יודע, בית, פרנסה, יום פורים קרא תהילים, הרבה בתים מתפלל על זה. יום פורים זה יום רצון גדול מאוד, אותם האורות שהיו בפורים בזמן עם מרדכי ואסתר, אותם אורות יש להם כל שנה ושנה. לכן חבל לאבד את הימים האלה בשטויות, אדם הרבה ינצל את הימים האלה ללימוד תורה, לתהילים. ואז השם דרך יעזור, יעזור שזכיר וירצון, חודיה מהפורים האלה, גבולה שלמה במהרה בימינו, שזכיר כל עם ישראל יזכו תשובה אליי, וירת שמיים, תורה, וירת אמן, אמן, כן, וירצון.